La vieillesse est une chose effrayante. Aucun d'entre nous ne veut s'imaginer dans cet état, mais la plupart d'entre nous n'y échapperont pas. Aujourd'hui, quelques 600 000 personnes âgées vivent en Israël. Elles représentent environ 10% de la population. Le vieillissement de la population est un phénomène universel. Les soins aux personnes âgées deviennent un véritable défi de société. Le Keren HaYesod se mobilise depuis de nombreuses années déjà afin de trouver des solutions pour les personnes âgées d'Israël, à la fois pour les Sabra qui ont combattu dans les guerres d'Israël et pour les immigrants de tous les pays, mais avant tout pour les rescapés de la Shoah. בזמן השואה, אבא שלי הרגו אותו שמה. אני הייתי בן 13, הייתי ילד אז. ולקחו אותנו לעבודות, אנחנו היינו עוד ילדים. ראו שהזקנים לא יכולים ללכת, למה צריך אותם? אז הרגו אותם שמה למקום. דרכנו בכל הרחוב, היה מלא גופות. במלחמת יום הכיפורים היה קשה, כמה טנקים נפגעו אצלנו ואני קיבלתי הלם קרב. הלם קרב, לא יודע איפה אני נמצא, לא יודע איפה אני זה, ופוחד מכל דבר, לא מתפקד. לאחר מכן גרתי במגרש חניה, שם איזה חדר, אך בראשי, אין חלונות. Le Keren HaYesod recherche et trouve des solutions. Les logements protégés d'Amigour sont certainement l'une des meilleures solutions. עמיגור חברת בת של הסוכנות היהודית, ומטרתה העיקרית היא לספק פתרון דיור לאנשים הכי נזקקים בארץ. אנחנו מספקים כ-8,000 פתרונות דיור לקשישים עולים שרובם ניצולי שואה, שגרים ב-57 בתי הדיור המוגן של עמיגור. Les donateurs du Keren HaYesod à travers le monde savent où leur aide est nécessaire et ils ouvrent leur cœur. Ils font la différence. Ils permettent au Keren HaYesod d'accomplir cette tâche difficile, donner aux rescapés de la Shoah ce qu'ils méritent, la tranquillité d'esprit et la sécurité. לתת לבן אדם להרגיש בטוח במקום בטוח ולא להרגיש שהוא בודד. Le manque de logements à loyer modéré en Israël est source de grandes difficultés pour de nombreuses personnes âgées qui ne sont pas propriétaires de leur logement. La situation est particulièrement critique pour les immigrants âgés indigents qui ne possèdent pas de biens et sont souvent dépourvus de soutien familial. התגרשתי. היום אני מקבלת בביטוח לאומי 2,645. שכר דירה בחוץ עולה מינימום 1,800, ופה למזלי אני משלמת רק 300 שקל בערך. אז אני שמחה להיות פה כי זה עוזר לי מאוד. Même lorsque notre santé devient défaillante, que notre corps nous trahit et que notre avenir s'obscurcit, le Keren HaYesod et Amigour nous offrent une solution, un établissement de soins moderne et parfaitement équipé pour les personnes âgées malades face à la mer. Ici, grâce aux soins d'une équipe médicale dévouée et professionnelle, ceux qui ont perdu leur indépendance reçoivent tout le soutien dont ils ont désespérément besoin. Mais tant qu'ils conservent leur force, les phénomènes qui accompagnent le vieillissement sont effacés. אני נהנה מהמקום הזה. יש חברה. אני מרוצה, אני אומר תודה לאל. תודה לאל יום יום. אני מתפלל כל בוקר. מי שתורם עושה מצווה גדולה. הבניין הזה גם תרמו הרבה בשביל הבניין הזה. זה דבר טוב. מה הייתי לעשות אם הייתי בודד שם לבד בטרומפלדור? הייתי לבד. צריכים שיהיה הרבה בניינים כמו אלה. יש הרבה אנשים שצריכים, אנחנו מכירים הרבה, שלא יכולים להיכנס, כי זה קשה. לא לכולם יש אפשרות. אם לא הייתי גר בעמיגור במקום כזה, אני לא יודע שהייתי בכלל מחזיק מעמד, בכלל. À Amigour, plus de solitude, de tristesse, d'ennui, de manque.
Ils se lèvent à 7 heures du matin, ces jeunes gens de 80 ans et plus, ils s'habillent comme il faut, ils rassemblent leurs affaires, ils prennent l'autobus et ils partent. Comme des jeunes de 13 ans, ils chantent dans le bus. Les filles se maquillent et se coiffent, et les garçons, quels beaux gosses! On chante et on danse, et on va au concert. Grâce à vous, nos parents en Israël continuent de rêver, continuent d'être actifs. Ils continuent de vivre. שני דברים אנחנו יכולים לתת לילדים שלנו, שורשים וכנפיים. ללא שורשים לא ידעו לפרוס כנפיים. ואם לא נדע לכבד את המבוגרים ולסייע להם לעת זקנה, השורשים שלנו כבר לא יהיו אותו דבר. Grâce à vous, toutes les personnes qui attendent une solution pourront enfin arriver à un foyer chaleureux où dignité et survie se rencontrent.